שלום, כאן מיכאל דקר, עורך דין ממשרד דקר פקס אופיר ושות. היום אני רוצה לדבר איתכם על בני מהגרים. בעצם בן מהגרים הוא ילד של אזרחים ישראלים שעזב את מדינת ישראל בגיל צעיר, בעצם לפני גיל 16, והשתקע בחול. או ילד של אזרחים ישראלים שנולד בחו"ל לאזרחים ישראלים. עכשיו, כל אזרח ישראלי בעצם מחויב שירות. כל אזרח ישראלי צריך להתגייס ולשרת בצבא הגנה לישראל. אבל בעצם קיימים נהלים שפותרים, או יותר נכון דוחים את הגיוס של אזרחים ישראלים, אבל על מנת לקבל דחיית גיוס צריך להיות מוכר כבן מהגרים. הרבה ישראלים לא מודעים לכך, ולא רושמים את הילדים שלהם כבני מהגרים בשגרירות הישראלית הרלוונטית בחול, מה שבעצם יוצר הרבה מאוד בעיות וגורם להרבה מאוד עוגמת נפש. כי בעצם הרבה אזרחים ישראלים, כשמגיעים לגיל גיוס, מעולם לא רושמו את עצמם כבני מהגרים, מגיעים לארץ לביקור או ללמוד באוניברסיטה או כל דבר אחר, ופתאום הם מגלים שהם צריכים לשרת בצבא, וכמובן שהם לא היו ערוכים לכך והם לא מוכנים לכך והם לא ציפו לזה. ואז הם מגיעים אלינו למשרד בשלב מאוחר, ואנחנו באמת מנסים לתקן את הבעיה ומסבירים להם כמה מותר להם לבקר בתקופה הזאת וכדומה. אז חשוב מאוד, אם בעצם אתם עזבתם את ישראל וחיים בארצות הברית ויש לכם ילדים, או בכל מדינה אחרת בעולם, כן? ויש לכם ילדים באותן מדינות והגרתם לשם לפני שהילדים נהיו בני 16, שתרשמו אותם כבני מהגרים. ואם יש לכם שאלות נוספות בנושא, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח להסביר לכם על התהליך ועל הפרוצדורה ואיך זה עובד. תודה רבה על זמנכם.